בכל שנה ביהודה א' בחשוון מגיעים עולי רגל רבים לפקוד את קברה של רחל. זהו יום הפטירה המסורתי שלה. מה אנחנו יודעים על ההיסטוריה של קבר רחל? אני רוצה כאן להזכיר שני עולי רגל שבאו לבקר במקום. אחד מהם היה נוצרי שפקד את קבר רחל במאה הרביעית לספירה. עולי הרגל האנונימי מבורדו. כאשר הוא יוצא מירושלים דרומה לכיוון חברון, הוא עובר ליד קברה של רחל. הוא מספר לנו שהמקום נמצא בדיוק 4 מיל מדרום לירושלים. בדיוק המקום שבו נמצא קבר רחל בימינו. מאוחר יותר, במאה ה-12, כאשר הצלבנים שלטו בירושלים, ביקר בארץ ישראל בנימין מתודלה, עולי הרגל היהודי המפורסם. וגם הוא מספר לנו על קבר רחל. כשהוא יוצא דרומה מירושלים לכיוון חברון, הוא עובר ליד קבר רחל. הוא מספר לנו שהקבר יש עליו 11 אבנים, כמספר בניו של יעקב. הוא גם מספר שהקבר מכוסה בכיפה גדולה. ואחד הדברים היותר מעניינים שהוא מספר, זה העובדה שיהודים שעוברים ופוקדים את הקבר, חורטים את השמות שלהם על גבי הקבר. כיום, כמו שכולנו יודעים, המקום מלא בפעילות, והתפילות שם נערכות משך כל ימות השבוע, משך כל השנה, 24 שעות.